התכוונתי שזה יגיע לרמה הזאת, אבל נראה לי פיתחתי אובססיה חדשה, אדידס. תקשיבו, מי ידע שהאדידס נהיו כאלה פשן? סוואטשרט ארגנטינה? מה זה הסוואטשרט המטורף הזה? הזמנתי סמבה בצבע הנדיר הזה. הזמנתי את התיק המושלם הזה. אהבתי שהוא יחסית גדול, אז יש מלא מקום. Bueno, yo pienso que queda re lindo. אין די מילים בפי לתאר את החולצה המושלמת הזו. ומי שאובססיבית לחולצות עם חור באגודל כמוני, בבקשה. בהתחלה אמרתי אין סיכוי שאני אוהב את הגזרה הזו לעולם, אבל קלטו. הזמנתי את הג'קט התואם. קיצור, זה סט תואם מטורף. וואו, אובססיה. כמות נכבדת מאוד של גרביים. כובע מעלב חושים. משום מה אני אוהבת את זה. מה שמזכיר לי שקניתי נעלי בלט של אדידס. רגע, אל תשפטו. הגיעו בנוסף שרוכים של נעלי בלט. זה הכי בלט בעולם. וואו. בלט או לא? אני אוהבת את זה. עוד חולצה של ארגנטינה שקניתי מהגברים, אז אני קצת מתחרטת שהזמנתי במידה שמאל. מכנס ניילון דגמח, אחד הנדירים. הוא יושב יפה ברמות. מושלם. ככה אוברסייז, פתאום חושפת. נעל בלט. כמו שאתם יודעים, יש לי כבר 5 חולצות של ארגנטינה, אבל אין לי חולצת קרוא. מושלם. זה כביכול הקולקציה של הבנות. אהבתי מאוד. תכתבו לי איזה פריט הכי אהבתם.